עצמי, ואני רואה שזה באמת מה שאני בדקתי, יש חיסון פתאום בכל דבר, אבל יש לי ספק אם זה באמת ב-100% נכון. יפה, אוקיי, יפה, עכשיו זה יותר מדויק. יפה, אז מההתחלה, תתחיל. אני חושב שבכל דבר ראשון בחסרונות, יש לי ספק בהם. לא, אתה לא חושב, אתה חושב שבהרבה דברים שבדקת ראית שיש חסרונות ויתרונות. אתה לא חושב שבכל דבר, כי אם היית חושב שבכל דבר, זה סותר את המשפט הבא של אם בכל דבר. אתה לא יכול להגיד... אני לא בטוח בו. אז למה אתה חושב, מה זאת אומרת, אז מה ההגדרה אצלך חושב? חושב שאולי? חושב פירושו אולי? מדמיין שאצלך בטרמינולוגיה חושב פירושו, חושב כאילו מעריך, אבל לא סגור על זה שזה ככה, זה נקרא חושב, אז זה לא בדיוק חושב. מעריך, אז זה תוהה, או נראה לי ש... אתה מבין? אני חושב שיש פה קיר, אז יש פה קיר, אין פה מה לדבר. מה האמת? אבל מה האמת? אבל מה האמת? בוא נצא מלמד, מה האמת? שהדברים שבדקת, אז מצאת שיש בהם חסרונות ויתרונות. ובדקת את כל הדברים בעולם, לא, אז איך אתה יכול לחשוב שבכל הדברים? אתה לא בטוח, אתה יכול לראות לך הגיוני, אבל אתה לא יכול להיות בטוח בזה עד הסוף. נכון, אז מה אתה יכול להגיד, אני נראה לי? אם אתה לא בטוח בזה, תראה, או שתגיד אני בטוח ש, ולכן יש לי שאלה איך ככה וככה, מאחר שיש פה קיר אז כיצד ככה וככה, או תקשיב, נראה לי שיש פה קיר, ואני רוצה לדעת אם באמת יש פה קיר או אין פה קיר, ואם יש פה קיר אז משהו מסוים. אז נראה לי שבכל דבר יש חסרונות ויתרונות, ואני חושב שבכל דבר ומכיוון שזה מה שנראה לי, לא ברור לי איך זה יכול להיות, זאת אומרת, איך זה ש... האם כל המצבים שווים? זאת אומרת, אם אני אעבוד או לא אעבוד, זה באמת יהיה אותו דבר, אם אני אגור פה באיזשהו... על היג או אוטו, ואני לא אעשה לא אעבוד בכלל, ואני לא יודע, אני אראה כל המים מול הים, זה יהיה אותו דבר, אם אני אגור באלסקה, זה אותו דבר, כאילו כל דבר יש חסרונות ויתרונות. אז כאילו... אז מה השאלה? לא מסתדר לי. מה לא מסתדר לך? א', האם זה באמת ככה? האם באמת יש בכל דבר חסרונות ויתרונות? האם כל מצב הוא שווה זמן? זה לא משנה. מה ההבדל בין השאלה הראשונה לשנייה? האם באמת זה ככה? והאם באמת באמת זה ככה? אוקיי, אז אולי אני הייתי פה יותר למטה. האם באמת זה לא משנה מה אני עושה בחיים? ומה זה שונה מהשאלה הקודמת? זה לא שונה, זה יותר עמוק קצת. למה? אם התשובה לראשונה, אם יש את השאלת שתי שאלות, אם תקבל תשובה לשאלה הראשונה ותהיה בטוח ב-100% אם זה ככה או לא, אז אתה פתר את השאלה השנייה. נכון. אז אין שאלה, מה זאת אומרת יותר עמוק? כאילו, יותר בסיסי, יותר... שאלה השנייה יותר, לא, שאלה השנייה יותר מחדדת את השאלה הראשונה. אז מה המהות של מה שאתה מנסה להבין? האם זה נכון? האם באמת מה שנראה לי שבכל דבר שעושים ביתרונות, האם זה נכון ב-100%? זאת אומרת ש... אז בוא אני אחדד עוד משהו, תקשיב. בעיקרון, כל דבר יש חסרונות ויתרונות, גם פה יש שני סוגים. יש בכל דבר יש חסרונות ויתרונות, אבל לא באופן שווה, ויש בכל דבר יש חסרונות ויתרונות באופן שווה. זאת אומרת, יש מצב של מיכה, בכל דבר יש חסרונות ויתרונות. גם בדבר הכי רע יש טוב, גם בדבר הכי טוב יש רע. אבל זה לא אומר שבדבר הכי רע יש בו טוב באופן ששווה לרע. או בדבר הכי טוב יש רע באופן ששווה לטוב. יש שתי תפיסות, יש תפיסה שאתה יכול להגיד, תראה, בכל דבר יש איזה חסרונות ויתרונות. גם בדבר הכי רע, אתה יכול למצוא משהו טוב, גם בדבר הכי טוב, אתה יכול למצוא משהו רע. בגישה הזאת, גם נאמר שהיא נכונה, עדיין אנחנו יכולים להגיד שזה משנה אם תעבוד, או תלמד, או תאכל, או תשתה, או תחיה, או תמות. למה? כי גם אם יש משהו טוב ולמות, עדיין באופן יחסי זה יותר רע מטוב. אתה הבנת את הנקודה הזאת? מה הבנת? זה בעצם מה שקורה ביום-יום, זה קורה לנו, כאילו הוא עושה שיקול. אוקיי, לעבוד מה ייתן לי, לא לעבוד מה ייתן לי, ואז הוא אומר, רגע, אני מעדיף את היתרונות של לעבוד, ייתן לי יותר נגיד יתרונות מאשר אם אני לא אעבוד, ואז אני בוחר לעבוד. יפה, אבל באתי להגיד שבתפיסה שאומרת יש חסרונות ויתרונות וזה לא באופן שווה, אז עדיין הכל כרגיל. נכון. החידוש המתחדש הוא שגם אם זה לא באופן שווה, זה אומר שאתה יכול, נגיד אם אתה יודע שבכל דבר יש חסרונות ויתרונות, אז ברגע נגיד שרע לך, אתה יכול להגיד, אוקיי, אני יודע שיש פה משהו טוב, בוא נחפש אותו. וברגע שטוב לך,
נגיד, אתה מפחד לאבד את זה, אז אתה יכול להגיד, טוב, אני יודע שיש בזה משהו רע, אז בוא נסתכל על הרע כדי לא לפחד לאבד את זה. זה נגיד יתרון שזה נותן לך. מסתכל, נגיד שיש לך, זה הדבר, ויש לו חסרונות ויתרונות. עכשיו, יכול להיות שיש לו, נגיד, ככה יתרון, כל השאר חיסרון. אז מה אתה תראה את הרוב, מה אתה תראה יותר? את החיסרון, נכון? אבל אם אתה תסתכל מקרוב, אז אתה תראה רק את היתרון, אתה מבין? אם זה מרחוק, אתה רואה את כל הפרספקטיבה, אם זה מקרוב, אתה רואה רק את מה שהסתכלת עליו. זאת אומרת שאם אנחנו נאמר שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, אבל לא באופן שווה, מה שזה בעצם הוסיף לך לידע, שאתה יודע, אוקיי, תמיד יש חיסרון ויתרון, ואז אם אתה רוצה להתמקד ביתרון, אז כאילו תקרב אותו לעיניים ותראה רק את היתרון, תקרב את החיסרון ותראה רק את החיסרון, אוקיי? הבנת? יפה. עכשיו, אבל יש עוד פרספקטיבה של חיסרונות ויתרונות, שאומרת, תקשיב, בכל דבר יש חיסרונות ויתרונות באופן שווה. שווה בדיוק אותו כמות של יתרונות, אותו כמות של חיסרונות. אוקיי? ויש, ובפרספקטיבה הזאת, פה זה כבר מתחיל להסתבך. זאת אומרת, אם זה בדיוק באופן שווה, זה כמו להגיד שיש שני כוחות שדוחפים אחד את השני, דוחפים אחד את השני, אבל הם בדיוק באותו כוח. כאילו, אז מה יקרה? לא יכול לקרות משהו, לא יכול לקרות כלום, כאילו, נכון? ויש, אבל אז מה קורה? אם אתה מבין את זה, אז לכאורה אתה לא עושה כלום, אבל אז טוב לך או רע לך? לא, אבל שאלתי, תקשיב. בפועל אתה סטטי, אבל טוב לך או רע לך בתחושה הסובייקטיבית? כלום. אם יש חסרונות ויתרונות באופן שווה, אז טוב לך או רע לך? לדעתי כלום, אתה... למה כלום? יש חסרונות ויתרונות. אבל אתה לא נהנה משום דבר. מה זאת אומרת? למה לא נהיה משהו לדבר? אני רואה שבכל דבר יש חסרון ויתרון והם שווים. אין לי העדפה, זאת אומרת, זה נראה לי... לא, אתה לא תעדיף כלום, אבל עדיין אתה תרגיש טוב בסוף היום או רע? אתה תרגיש יותר טוב או פחות טוב בסוף? התשובה היא שאתה תרגיש גם טוב וגם רע. אז תגיד שאתה חושב על מצבך, אתה תגיד, אוקיי, אני רואה את היתרונות טוב, אני רואה את החסרונות רע לי. אתה עדיין תהיה בתוך טוב ורע. אני אחר, תסתכל על משהו מסוים. לא, אם בהנחה נגיד שאתה רואה, תסתכל. תקשיבו טוב טוב. נגיד שיש לך יחידה מסוימת, אוקיי? מטר. מתוכו שני סנטימטר, נגיד סנטימטר זה רע, כל השאר זה טוב, בסדר? אבל אתה רואה את כל התמונה המלאה, אז מה מצבך? טוב, נכון? אם אתה תעשה זומין לתוך הסנטימטר של הרע, מצבך רע, נכון? כנל הפוך אם זה רע וטוב, בסדר עכשיו? אם זה חצי חצי, ואתה רואה את כל התמונה כולה, אז מה אתה אמור להרגיש? טוב או רע? גם וגם. עכשיו, נגיד אתה רואה את התמונה המלאה, אתה כאילו רואה את החסרונות טוב לך, רואה את יתרונות, סליחה, החסרונות רע לך, יתרונות טוב לך. נכון? הגיוני? את החלק הראשון לא כוכבה, זאת אומרת, את החלק השני של החלק... בהנחה שאתה רואה את התמונה המלאה, והם שתיים שווים, ואתה רואה שיש פה 50% טוב, 50% רע. מה אתה מרגיש? גם טוב וגם רע. שזה לא שווה בעצם, כאילו זה לא כלום? לא, אז זה בדיוק הקטע, שזה לא כלום, שזה גם וגם. זה כמו נגיד שאתה במערכת יחסים, ואתה גם רוצה אותה וגם לא רוצה אותה. ואתה נשאר, כי אתה אומר, לעזוב את זה, זה יתרונות בדיוק כמו, אז בוא נשאיר את זה. אבל זה שאתה אומר, אוקיי, לעזוב את המערכת יחסים, זה טוב בדיוק כמו להישאר במערכת יחסים, זה לא אומר שאתה לא מרגיש כלום, אתה מרגיש גם טוב וגם רע. אתה כאילו לא משנה את המצב, כי אתה אומר, משמע לי לשנות בכל מקרה זה חסרונות כמו יתרונות, אבל מצד שני זה לא אמר שאתה נעלמת או משהו, אתה מרגיש טוב, אמת? יש מצבים בחיים שאתה נמצא במצב סטטי ואתה לא משנה אותו, בגלל שאתה רואה, זאת אומרת, וואלה, לשנות את זה יהיה בזה חסרונות כמו המצב הקם, אז בוא לא נשנה. אבל האם זה שאתה מבין את זה, זה גורם לך לא להרגיש רע? או להרגיש טוב? לא, אתה מרגיש גם טוב וגם רע. אתה כל בוקר קם מחדש ומחפש, בוא נראה, אולי התבלבלתי בספירה, אולי יש לי טיפה יותר יתרונות או טיפה יותר חסרונות. זה מה שיש ספק. אבל אם אני חושב שזה באמת 50-50, כמו שאמרת, אני קודם 50 סנטימטר פה, אמרתי, זה מדבר פה, ואני חושב ככה, הוא יודע, הוא בטוח, אז אני אדיש, כאילו... אבל אדיש, אבל עדיין אדיש, לא, אבל זה יחס אמביוולנטי, כאילו, אתה תרגיש גם טוב וגם, אבל שיהיה לך טוב, אז אתה מרוצה מערכת יחסים? אתה יודע, תגיד כן ולא. מה האמת שזה כן ולא? כל מה שאני מנסה להגיד, שכשיש לך מערכת יחסים של יתרונות וחסרונות, זה 50-50, אתה עדיין בתוך השכל האנושי, ועדיין יש לך גם טוב וגם רע. לעומת זאת, יש יתרונות וחסרונות בכל דבר, שזה יותר מזה. מה יותר? מה יש מעבר לזה? יתרונות וחסרונות בכל דבר, בעוד פרספקטיבה, שמה יש בה?
שנייה אחת. אוקיי, תראה. אוקיי, אז אם יש לנו חסרונות ויתרונות, איזה עוד פרספקטיבה יש? אמרנו שיש לנו יתרון והשאר חסרונות, או חסרונות ויתרונות, נכון? או אמרנו שיש חצי חצי, באיזה עוד פרספקטיבה יש? או מהיתרונות או מהחסרונות. נכון, שזה לא יכול בדיוק להיות קיים, נכון? אם יש לנו או רק יתרונות או רק חסרונות, נכון? שאז אם יש רק יתרונות אז אתה כבר לא רואה את החסרונות, רק חסרונות אתה גם לא רואה, כי אין כבר משמעות, נכון? אבל איזה עוד פרספקטיבה יש? אומרת, אם יש רק יתרונות או רק חסרונות, יצאת מהמשחק, נכון? איזה עוד פרספקטיבה יש? תחשוב. יש עוד פרספקטיבה, יש עוד פרספקטיבה שבה יש לך 100% יתרונות ו-100% חסרונות בו זמנית. שבכל חיסרון יש יתרון ובכל יתרון יש חיסרון. זה לא מצב שבו, והסברתי את זה הרבה פעמים, להסביר את זה הרבה פעמים, זה לא מצב שבו יש לך 50-50, אתה אומר, טוב, בכל דבר יש חסרונות ויתרונות, הבנתי. לא, בכל חיסרון אתה רואה את היתרון, ובכל יתרון אתה רואה את החיסרון. כאילו שכל, שאין לך אפילו פרט אחד שאתה רואה אותו כחיסרון או כיתרון. רק כחיסרון או רק כיתרון. זה הוסבר הרבה פעמים, ואם צריך להסביר את זה עוד פעם. אני רואה רגע פה, אני רואה 100% חסרונות ו-100% יתרונות. שבכל דבר אתה רואה 100% חסרונות ו-100% יתרונות. זאת אומרת, תקשיב, זאת אומרת שכל חלק רע, שכל, נגיד שתחשוב שיש לי 1,000 נקודות, יש לי ציר 1,000 נקודות, אוקיי? אז זה לא מצב שיש לך 500 יתרונות, 500 חסרונות, אלא יש לך 1,000 נקודות שאתה יכול לראות אותם כיתרונות ו-1,000 נקודות שאתה יכול לראות אותם כחסרונות. ואם אתה במקרה כזה, אז אתה בעצם יוצא מהשכל ואתה לא יודע כלום, לא מרגיש כלום, לא רוצה כלום. כי אז אתה לא יכול לאחז בשום דבר. זה מצב עדיף על ה... לא, אני רק מסביר שאם אתה תראה חסרונות ויתרונות בכל דבר באופן שווה, אתה עדיין לא תגיע למצב שהטוב מנטרל את הרע. כי אתה תרגיש גם טוב וגם רע. אם אתה תראה יתרונות וחסרונות באופן שווה ברמה שלא יהיה שום יתרון שאתה לא רואה בו חיסרון ולא יהיה שום חיסרון שאתה לא רואה בו יתרון, אז אתה יצאת למשחק. אני לא יודע מה עדיף, אבל אני רק מסביר שככה זה. בוא ניתן דוגמה, בסדר? ניתן דוגמה, נגיד, זוגיות. טוב או רע, נניח. שאלה טובה. מה התשובה? חסרונות ויתרונות, נכון? יפה. אז מה, נגיד, יתרונות? מה אתה חושב, שיש יותר חסרונות או יותר יתרונות? בוא נלך על זה, נגיד שזה חצי-חצי, נניח, אוקיי? נגיד חצי-חצי. אז נגיד, תגיד לי יתרון בזוגיות. יש לך אהבה, משפחה? יפה. רגע, לא, בוא נלך אחד. יש לך אהבה. חיסרון בזוגיות? יפה, בדיוק, חכה. אה, עכשיו תקשיב, תראה. יתרון שיש לך אהבה, חיסרון שיש לך מחויבות. אוקיי? עכשיו, בוא נניח שנפתח את כל הרשימה ונגיע שיש פה רשימה יתרונות, פה חסרונות. עכשיו, מה האמת? שאם אתה תראה את היתרונות וחסרונות, אז אתה תרגיש... אז אם אתה תהיה בזוגיות, אתה תרגיש טוב ורע, ואם אתה תהיה בלי זוגיות, אתה תרגיש טוב ורע. זה לא באמת הוציא אותך לכלום. אבל מה שצריך להיות, מצד האמת, זה שאתה תרשום את החסרונות, תרשום את היתרונות שאתה רואה בזוגיות, ואז נגיד, אחר כך אני אגיד לך, טוב, עכשיו בוא תהפוך את שתי הרשימות, וזה יראה לך הגיוני באותו מידה. נגיד שאני אגיד לך, לא, בכלל תתבלבלת, סליחה, הרשימה של החסרונות זה בכלל היתרונות. הרשימה של היתרונות זה בכלל החסרונות. לדוגמה, האם אתה מסוגל להבין למה, האם אתה מסוגל במוח שלך לראות אחד החסרונות שיש בזוגיות זה שיש לך אהבה, אחד היתרונות שיש לך בזוגיות זה שיש לך מחויבות. אתה מסוגל לראות כזה דבר? יפה. כי אם אתה רואה כזה דבר, וזה נכון לגבי כל פרט ופרט, אז אתה, אז בעצם כאילו, אני יודעת על הכלום, כי זה כבר לא טוב ולא רע, כי זה כלום. זה מצב טוב, זה מצב של... לא, זה המצב של הכלום שמדברים עליו. אוקיי? בוא נגיד, טוב שיהיה לך את היכולת לראות את הדברים גם מזווית כזאת. אוקיי? עכשיו, רגע, אבל שנייה. עכשיו אני רגע אחד רוצה לחדד משהו. בוא נחדד פה איזה נקודה. עכשיו, בוא ננסה לחשוב
למה זה רע? אמרנו, למה זה טוב שיש לך זוגיות? כי יש לך אהבה, נכון? למה זה רע שיש לך זוגיות? כי יש לך מחויבות. בואו עכשיו ננסה להפוך את זה. בואו ננסה למצוא איזה היגיון יכול להיות שלמה זה יהיה רע שיש לך זוגיות? כי יש לך אהבה. ולמה זה יכול להיות טוב שיהיה לך זוגיות? כי יש לך מחויבות. באהבה אולי החסרונות של האהבה זה הסיכוי לאבד את זה אולי. אולי הסיכוי שאתה יכול לאבד את זה אולי. יפה, בדיוק. אז בוא נראה מה עשינו. תקשיב, יש לנו זוגיות. יש זוגיות. בזוגיות שאלנו מה היתרונות ומה החסרונות, אוקיי? אז אמרנו יתרונות שיש אהבה, חסרונות שיש מחויבות. יפה. אז אמרנו עכשיו בוא ננסה למצוא, בוא ננסה את כל אחד מהחלקים, נהפוך אותו לחיסרון ויתרון. אז למה לקחנו נגיד אהבה? אמרנו החיסרון, אחד החסרונות שיש בזוגיות הוא שבזוגיות יש לך אהבה. ולמה זה חיסרון שיש לך אהבה? כי ברגע שיש לך אהבה יש לך פחד שתאבד את זה נניח, אוקיי? יפה. עכשיו זה לא מספיק טוב. למה זה לא מספיק טוב? כי אז בעצם לקחנו את האהבה, פיצלנו אותה עכשיו לשתיים, ואז נשאל לך, ולמה זה טוב אהבה? אוקיי, ולמה זה טוב אהבה? יפה, היא דרגשת טובה, נניח. אז זה, בדיוק, אז זה בעיה, למה? כי זה לא באמת, כשאני אמרתי לראות חסרונות ויתרונות בכל דבר באופן שווה, לא לזה הייתה הכוונה, למה? כי מה עכשיו עשית? לקחת את האהבה, אמרת, טוב, תראה, בתוך האהבה עצמה יש יתרונות וחסרונות. אבל זה צריך להיות לא, כי זה צריך, אתה מבין? וכאילו מה עשית? אמרת, טוב, תקשיב, אהבה, זוגיות זה רע, בגלל שיש לך בזה אהבה, ואהבה זה רע בגלל שיש לך בזה פחד שתאבד את זה. אבל לא, אנחנו צריכים למצוא שזה יהיה בדיוק אותו דבר, זה כאילו צריך להיות זוגיות, זה טוב, כי יש בזה אהבה ויש בזה פחד שתאבד את זה. וזה צריך להיות זוגיות זה רע, כי יש בזה אהבה ופחד שתאבד את זה, וזה צריך להיות זוגיות זה טוב, כי יש בזה אהבה וזה גורם להרגיש טוב, וזוגיות זה רע, כי יש בזה אהבה וזה גורם להרגיש טוב. צריך להיות שלא יישאר לך אפילו חלק אחד, שלא יהיה אפילו מחשבה אחת בראש, שתגיד זה טוב או רע. שלא יהיה, כי מה בעצם אתה אומר, כאילו, כי מה השורה התחתונה? אתה אומר, טוב, תקשיב, אם אתה מרגיש טוב זה מחויב שזה טוב, אם אתה מפחד לאבד את הטוב זה מחויב שזה רע, ואז אהבה מורכבת משניהם, ואתה חושב שזה יותר טוב מרע, ולכן זוגיות, מהאמת שיש לך אהבה, היא יותר טובה. עקבת אחרי זה? כן. אני חושב. זה לא מורכב. תדמיין את המילה זוגיות, תדמיין מילה זוגיות. כן. תדמיין טוב, רע וטוב, בסדר? טוב כי יש אהבה, רע כי יש מחויבות, בסדר? הגענו, הלאה. עכשיו, אהבה זה טוב או רע, בוא נגיד שאנחנו רוצים להעביר את זה אגף לרע. אז מה אתה עושה? אתה אומר, טוב, אתה יודע איך אני יכול לשים את האהבה כרע? כי אהבה עצמו מחולק משניים, בתוך האהבה עצמו. עכשיו, מה עשית? לקחת את האהבה, אמרת, טוב, גם באהבה יש טוב ורע. אז זה גם לך להרגיש טוב, אז יש לך פחד לאבד את זה. אז עוד פעם פיצלת את זה. אז אתה עכשיו צריך למצוא מה רע בלהרגיש טוב, ומה טוב בלפחד לאבד את זה. אבל בלי לפצל. בלי לפצל. הרענו כזה. הרענו מה שאני מנסה להסביר זה כזה, שצריך לקחת, אם רוצים להגיע למצב של השווה, בספר להיות אלוהים, זה נקרא רק גם. גם רק. זה גם רק טוב וגם רק רע. זה לא גם טוב וגם רע. זה גם רק טוב וגם רק רע. זה המצב של שהמוח שלך רואה בו זמנית שני הפכים שממלאים אחד את השני. אתה חותן דוגמה או שאתה... לא, אני רק נתתי מה צריך לעשות, כי כרגע יש לך מחויבים בסיסיים שפשוט אם אתה לא תשחרר אותם אז אי אפשר יהיה לעשות את זה. כי מה שאנחנו נעשה פשוט, אנחנו ניקח עכשיו לדוגמה, נגיד מה הדברים הטובים שיוצא, נגיד שאנחנו ניקח נגיד את הפחד לאבד את האהבה. אני שואל לך, טוב, אתה אומר שזה רע, מה טוב בפחד לאבד את האהבה? אז אתה עוד פעם תיקח לי את הפחד לאבד את האהבה, עוד פעם תפצל לי אותו לשתיים, ועוד פעם תגיד לי, טוב, תראה, כי גם בפחד לאבד את האהבה זה טוב ורע. אז איך אפשר בלי לפצל את זה? איך אפשר בלי לפצל את זה לשתיים? על ידי שאתה לוקח את כל המחשבות האפשריות, וכל מחשבה אפשרית אתה רואה אותה כטובה או כרע. אם אתה תעשה את זה על כל המחשבות האפשריות, אז ממילא המוח שלך כבר לא יכול להאחז בטוב או רע. אתה מבין מה אני אומר? אוקיי, עכשיו בוא נגיד להגיע לפאנצ'ליין, בוא נגיד וצריך לעשות כל מה שאתה אומר. עכשיו רגע, זה קודם כל היה, זה היה תשובה לשאלה ששאלת אותי, זה בכלל היה הקדמה
לתשובה לשאלה ששאלת אותי, האם באמת בכל דבר יש חסרונות ויתרונות? אז קודם כל, רציתי להגיד לך שכשאתה אומר לי האם בכל דבר יש חסרונות ויתרונות, רק להגיד לך שיש בזה כמה סוגים. עכשיו, תשאל את השאלה מה האמת באמת, האם בכל דבר יש חסרונות ויתרונות ברמה שזה שווה ב-100%, האם זה חצי-חצי, או שזה גם וגם, כאילו במינונים שונים. יש לנו שלוש אפשרות, או שזה חסרונות ויתרונות 100%, 100%, או שזה חסרונות ויתרונות 50-50, או שזה חסרונות ויתרונות במינון שונה, נכון? מה האמת? האמת היא כזאת, שאם אתה תפעיל את השכל עד הסוף, או טיפה לפני הסוף, אוקיי? אתה תראה שיש חסרונות ויתרונות 100%, 100%. אם אתה תפעיל את השכל פחות, שזה אומר אתה תאמין למחויבים, אבל עדיין תצטרך להפעיל את השכל בצורה די רצינית, אתה יכול לראות 50-50. אם אתה תפעיל את השכל עוד פחות, שזה אומר בעצם בדינמיקה היומיומית, אז אתה כאילו אתה רואה את זה במינונים שונים. זה תלוי בכמה אתה תתעמק, כמה אתה תטיל ספק המחויבים. תחשוב בהיגיון, ככל שיש פחות מחויבים, ככה הסיכוי שתגיע ל-100-100 הוא גדול יותר. בוא נגיד שאין שום מחויבים, נגיד שלא שום דבר שהוא רק טוב ושום דבר שהוא רק רע. סליחה, בוא נלך אחרת. נגיד שאין מושג, אין מחויבים של טוב ורע, אין דבר כזה טוב, אין דבר כזה רע. אז מילה, אתה יכול להגיד שזה 100%, 100%. אם כבר יש טוב ורע, בוא נגיד ניקח את כל המציאות, נחלק אותה לטוב ורע, אז אתה יכול להגיד, טוב, תראה, בסוף נגיע חצי-חצי. אבל אם אתה כאילו נכנס יותר למשחק, אז כבר יש לך, זה רק טוב, זה כאילו הרבה טוב, זה הרבה רע. ולכן, התשובה לשאלתך, האם זה משנה אם תעבוד, לא תעבוד, תאכל, תשתה וכו' וכו', היא בדיוק אותו תשובה. אם אתה תסתכל בפרספקטיבה של השכל הכי גדול בעולם, נגיד, בפרספקטיבה הזאת, אין שום הבדל. אם אתה תסתכל בשכל פחות, יש בזה יתרונות וחסרונות, ולכן, תחליט מה בא לך, ואם אתה תסתכל בשכל העוד יותר נמוך, אז כן, יותר טוב שתעבוד, יותר טוב שלא תעבוד, כאילו לפי מה שאתה יודע, לפי ההקשר. כאילו טוב ורע זה ביחס למשהו, כאילו לפי מחויב. אם תגיד לי מה המחויב שלך, אני אגיד לך אם יש לי איזה טוב או רע. אתה אומר לי, האם זה משנה אם אני אעבוד או לא אעבוד, נניח, אוקיי? עכשיו, האם זה משנה למי? לקיר? לך? לאיכות החיים שלך? לבריאות שלך? לכסף שלך? משנה למי? עכשיו, אם אתה תגיד שזה ביחס למשהו מסוים, אז ביחס שזה כאילו קוראים לזה מחויב, אז ביחס לזה אפשר להביא טוב ורע. אבל אם אתה תגיד באופן כללי, אם אין לך שום ביחס ל, אז אם אין שום ביחס ל, אז למה שזה יהיה טוב ורע? עכשיו, השאלה היא איפה אתה בוחר להיות. עכשיו, מה האמת? שיש שכל עוד יותר גדול, כאילו מעל כולם ביחד, בסדר? שבו אתה יכול בו זמנית לראות כמה דברים שונים. זאת אומרת שאתה יכול גם, נגיד, להיות במצב תפיסתי של 100% חסרונות, 100% יתרונות, שזה כאילו כלום. ובו זמנית להיות במצב שאתה רואה 50-50, וכמה שאתה רואה, נגיד, 10%, 90%. בו זמנית. כאילו, זה לא יהיה אמת לומר שאם אתה תצמד לשכל האולטימטיבי, אז לא תהיה לך טוב ורע. כי אם אתה תלך, כי קודם אני דייקתי, אמרתי, אם אתה תגיע לשכל, אבל טיפה עד הסוף, או לסוף, או קצת לפני הסוף. כי אם אתה תגיע לסוף ותעבור טיפת הסוף, אז עכשיו כבר הכל יתערבב ביחד, ואתה יכול לראות שהאמת היא שזה רק חסרונות ויתרונות, ובו זמנית זה 10%, 90%, וזה לא סותר, כי זה יכול להיות שזה יהיה כלום ומשהו בו זמנית. אתה הבנת את זה? כן, אני הבנתי. מה הבנת? שזה טוב ורע ביחס למה שאני, איך אני רואה את הדברים. זאת אומרת, מאיזו פרספקטיבה, זאת אומרת... יחס למחויבים שלך. יחס למחויבים. אם תגיד, אני רוצה את זה, את זה ואת זה, אז ביחס לזה אפשר לשפוט אם זה טוב או רע. אבל אם תגיד, תקשיב, אני לא רוצה כלום, אז זה טוב או רע? למה שזה יהיה טוב או רע? מה זה טוב ורע בכלל? אם אתה לא רוצה כלום, אין טוב ורע. תבין, שמישהו שואל, תגיד לי, מה אתה חושב, יותר טוב לעשות את זה או לא? הוא טוב או רע ביחס למה? מה המטרה שאתה רוצה להשיג? בוא נבדוק עד כמה זה משיג את המטרה. אבל אם אתה לא אומר ביחס למה, אז איך אנחנו יכולים לדעת אם זה טוב או רע? כמו נגיד, מה בן אדם צריך לעשות בחיים כדי להצליח? תגדיר להצליח. ואז נראה מה צריך לעשות אם בכלל יש דרך. אבל אם לא הגדרת מה זה להצליח, איך נדע מה הוא צריך לעשות?
עכשיו, ככל שיהיה לך יותר מחויבים, ככה יש יותר סיכוי שאתה תגיע למצב שאתה תראה שזה כמות יותר גדולה של חסרונות או של יתרונות. ככל שיש פחות מחויבים, ככה יש סיכוי שאתה תראה שזה, אין לזה לא חסרונות ולא יתרונות, אין לזה משמעות בכלל. זאת אומרת, זה כל עניין של הבנה שלך, או השקפה שלך, על ה... יפה, כן, הנה הוא תיקן אותך, יפה, כן. הכל עניין של... שלי. יפה, יפה. אוקיי. זאת אומרת, לדבר, כל אחד כאילו זה תלוי בהשקפה של עצמו, כלפי נגיד החיים, זאת אומרת, כי אין תשובה, כי מבחינת החיים, מבחינת, כמו שאני, אם אני מבין נכון, מבחינת נגיד התשובה המוחלטת, או מבחינת המציאות... המוחלטת של מי? המוחלטת של מה? של מי? מבחינת המציאות. תגדיר מציאות, המציאות זה ישות שמודעת לעצמה או לא. אם נגיד היא לא מודעת לעצמה, אז אם היא לא מודעת לעצמה, מבחינתה אין שום משמעות לכלום, נכון? מי שלא מודע לעצמה יכול שיהיה לה משמעות למשהו? לא. ואם היא מודעת לעצמה, אז אנחנו נשאל עוד שאלה, אם היא מודעת לכל ההיבטים או לא מודעת לכל ההיבטים? כי אם היא מודעת לכל ההיבטים, אז גם כן למה שאלה שונה. אם בכלל ברא את זה מבחירה חופשית, אז אולי בכלל זה טוב כמו רע, אפשר להביא פה. בקיצור, גם זה עצמו, תגדיר מציאות, תגדיר זה, תגדיר זה, ולפי זה נראה. רגע, ובסופו של דבר, רגע, ומה עוד אמרתי? שאם אתה נצמד לשכל, בוא תסביר את זה לפי הקשר של השכל. אם אתה נצמד לשכל, אז אם אתה מסתכל על הדברים, נגיד, אם אתה יורד בפרספקטיבה מסוימת, אתה יכול לראות, נגיד, שיש יותר דברים טובים או יותר דברים רעים. במה זה תלוי? בכמה שכל אתה משתמש? בזה זה תלוי. סלש בכמה אתה נצמד לאמת, בסדר? סלש בכמה אתה מחובר למהות. זה מילים שונות להגיד את אותו דבר. ככל שאתה מתקרב יותר למהות, לשכל, לשורש, למה שזה לא יהיה, ככה, מה קורה? אתה רואה יותר את ה... שזה מהמה, שזה לא משנה. בדיוק, ככל שאתה מתרחק מזה, ככה אתה רואה יותר? ככה אתה רואה יותר... שזה טוב או רע. תסתכל, זה, כאילו, זה קיר, זה לא פיל, אוקיי? אבל אם תתחיל להסתכל על המהות, אתה כבר לא תבדיל מקיר לפיל, כי מה זה קיר, מה זה פיל, זה דבר. זה אטומים, זה אטומים, זה חלקים, חלקיקים, חלקיקים, שניהם בכלל באותו מקום, שניהם לפני המפץ הגדול היו באותו נקודה, ולכן זה אותו דבר. אם תסתכל על המהות של הפיל, זאת אומרת, תשאל את עצמך ממה הפיל עשוי, ותלך אחורה עד לפני המפץ הגדול. תסתכל על הקיר, ותשאל את עצמך ממה הקיר עשוי, ותלך אחורה עד לפני המקום, עד לפני המפץ הגדול. ותסתכל על החלל הריק שיש פה, חלל ריק. ותשאל אותך, מה עשוי החלל הריק הזה? ותלך אחורה עד לפני המפץ הגדול, תגלה שחלל ריק ופיל, זה אותו דבר בכלל, הם נמצאים באותו, הם נמצאים באותו מקום באותו זמן, כי עוד אין מקום וזמן. כאילו הם אותו דבר, נכון? הסתכלת על המהות. אם אתה מתרחק מהמהות, מתרחק מהשורש, אתה אומר, לא, מה פתאום, זה פיל, זה יש פיל, זה אין פיל, אבל במהות זה אותו דבר, יש, יש ואין אותו דבר. אוקיי? אותו דבר בהקשר שלך, אתה מסתכל על המהות של הדברים, אין הבדל. מסתכל על הצורה, יש הבדל. אוקיי? ברור? כן. ומה הוספתי עוד דבר אחר כך? שיש עוד פרספקטיבה נוספת. שבה אתה כאילו עובר את המהות, תראה. כי מה שהסברנו עכשיו, לכאורה, מה הפרספקטיבה הנוספת? אתה הולך עד הסוף ועובר אותו קצת, אתה בסוף יכול להיות בכל, גם בכלום. כי לכאורה, כי מה שהסברנו פה לכאורה, זה מוביל אותך למסקנה שאם אתה תצמד לאמת, אתה אומר כאילו, טוב, אז אם אני אהיה ישר עם עצמי, אז אני אראה שזה לא משנה. אז זה לא נכון, כי אם אתה תהיה ישר עם עצמך בשכל, אז אתה תגיד, כן, זה לא משנה, זה שווה. אבל אם אתה תהיה ישר עם עצמך עד הסוף, אתה גם תצא מהלופ שמפריד את ה... גם להפריד בין מצב של משנה ללא משנה, גם זה לופ של השכל. כי אם אתה תצא מהשכל, אז אתה יכול להיות בו זמנית בשני מצבים רגשיים שונים, שבאחד אתה רואה 100% יתרונות וחסרונות, שזה בעצם לא רואה כלום, באחר אתה רואה יותר יתרונות ויותר חסרונות. ואין סתירה. יש לנו מצב של יתרונות וחסרונות, נגיד 10%, 90%, בקצה השני יש לנו מצב של 100%, 100%, שזה 0 ו-0, נגיד, אוקיי? ויש לנו מצב רביעי. המצב הרביעי, אתה בו זמנית יכול להרכיב לך מצבים שונים, תקח את, את ה-1 מול 99, קח את ה-100, 100, 0, 0, ומשניהם, המצבים האלה, עכשיו תרכיב לך עוד מצבים, משניהם ביחד.
כאילו תיקח את המצב של המאה, מאה, סלש, אפס, אפס, ותלביש עליו עכשיו את המצב הקיצוני שלו בו זמנית, למרות שזה לא מסתדר בשכל. אז אם אתה בשכל, אין אפשרו לעשות את זה, זה לא הגיוני. אתה לא יכול בשכל שלך לראות את המציאות בפרספקטיבה של, תקשיב, זה גם לא משנה כלום וזה גם משנה, כאילו, משנה או לא משנה. אבל אם אתה יוצא מהשכל, או שכל אחר, אז אתה אומר, אוקיי, זה גם לא משנה כלום, וזה גם משנה. איך זה יכול להיות? יכול להיות. אוקיי, זאת שאלה. זאת אומרת, אם אני מבין נכון, בגדול, בסוף, עד הקצה, עד הסוף, אז דברים לא משנים ממש, כי הכל בעצם, בוא נגיד, מתחיל לפני המפץ הגדול, והכל היה אחד. אז הדברים משנים לבן אדם באופן אינדיבידואלי, זאת אומרת, אם אני אתחתן, לא אתחתן, אם אני אעבוד עליו, זה משנה לך, אתה יכול להחליט את זה טוב או רע, אבל בגדול בגדול זה לא משנה למציאות, בוא נגיד, או ל... זאת אומרת, זאת אומרת שזה אין בדיוק... מה שצריך להגיע אליו ממש. זאת אומרת שזה בדיוק מה שאמרתי קודם אחרת, כאילו אמרתי בדיוק מה שאתה מבין עכשיו, בדיוק זה לא לחשוב. אוקיי, אז לא יודע. תסביר אתה. עכשיו... מה שאני חשבתי כשאמרת את זה... לא, כאילו זה רק עכשיו הבנת את מה שאתה צריך להבין קודם. עכשיו אחרי שהבנת את זה, עכשיו בוא נגיד מה שאמרתי קודם, הוא יחזור. מה שחשבתי בדיוק כשאמרת את זה, זה שבעצם... לא, לפני כן, לפני מה אתה חשבת. קודם כל, מה האמת לגבי מה שהוא אמר? האם זה אמת מה שהוא אמר בעיניך? לא. למה לא? כי מה? כי מה יש ברביעי? אני אגיד את זה כמשהו, זה בעצם, מה שאני חשבתי עליו כרגע, שבעצם זה פותח לך כאילו את הבחירה האמיתית. אתה פתאום אתה רואה את הדברים כמו שצריך. מה, אוקיי, זה דיון אחר, הלאה. אתה חשבת. זה מה שאני חשבתי. אני שמח שזה מה שחשבת. עכשיו תקשיב עוד פעם, תראה. מה אתה בעצם, אתה אומר שמה שהבנת, זה שבקצה אחד יש לנו את המצב של המשנה היומיומי, בקצה השני אתה תסתכל על האמת, על המהות, על מה שזה לא יהיה, זה כאילו... אין משמעות, אין הבדל, אותו דבר, נכון? אין נוח, נכון? יפה. וזה לא נכון. כי יש אחרי זה קצה, אז יש עוד קצה אחד, אז כאילו אחריו יש עוד אחד, שבו אתה לא מבדיל בין הקצה הזה לקצה הזה. שבו אתה יכול להיות בקצה של אין הבדל בכלל, ובקצה של יש הבדל, ובו זמנית שניהם יתר... ובו זמנית את שניהם ביחד. אבל זה עדיין בחירה שלך. אתה בוחר או הבנה, באיזשהו שלב שאתה ככל שאתה מבין יותר נניח? מההיבט הזה, זה מה שהוא אומר, זה נכון, שזה סוג של בחירה, סוג של... אבל מה האמת האמת? כי פה אתה בוחר, או זה תלוי בהבנה שלך. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה במוח שלך, כשאתה קם בבוקר, בדרך כלל, או בן אדם רגיל, הוא בוחר האם אני חושב שזה משנה, או אני חושב שזה לא משנה, אוקיי? כל מה שאני אומר, שיש פרספקטיבה יותר גדולה, שבה אתה יכול לקום בבוקר ולדעת שזה גם לא משנה מיכל, וזה גם כן משנה, וזה גם זה, וזה גם זה, וזה גם זה, אז בסופו של דבר אתה אומר, אוקיי, אז בוא נבחר את שני הצדדים, גם נבחר את הצד של הלא משנה בכלל, וגם את הצד של המשנה, בו זמנית נבחר את שניהם. שזה נקרא אין הבדל בין יש להם. בצד אחד יש לנו את האין, שזה אין הבדל. ‫בצד שני יש לנו את היש, ‫שזה יש הבדל. ‫יש לנו את הפרספקטיבה ‫של אין הבדל בין יש להן. ‫תקשיב, להגיד אין הבדל בין יש להן, ‫להגיד יש הבדל בין יש להן, ‫זה אותו דבר. ‫כאילו, מה פה אמרנו בעצם? ‫הרי מה קורה? ‫שאם אתה תלך למצב של האין הבדל, ‫של יתרונות וחסרונות באותו מידה, ‫אז זה ינטרל אותך, נכון? ‫יגמר המשחק. ‫בצד שני, אז לך צחק ‫ביתרונות ובחסרונות השונים, ‫ואז יש את החסרונות של זה, ‫שאז אתה לחוץ וכו' וכו'. ‫החסרונות, זה שיש שמינונים שונים של יתרונות וחסרונות, זה מאפשר לך לשחק, אבל יש את החסרונות של זה. אז מה עושים? יש את הפרספקטיבה יותר גדולה שלנו לתקשיב. שני הדברים האלה הם בכלל אותו דבר, רק חושב שיש שני דברים שונים, אבל להגיד שיש הבדל ולהגיד אין הבדל זה אותו דבר בכלל. אבל אם תבין את זה, אז ניצחת. ואז תקיעס, אתה יכול להיות בשניהם כאלה. וזאת האמת או זאת הכוונה שלך? שלי אישית או שלך סובייקטיבית? שלי, שכל אחד שהוא מבין עצמו. התשובה היא שאם אתה מגיע לזה, אם אתה בטוח ב-100% שזה נכון, אז מבחינתך זה האמת, כאילו אין אמת אחרת. מבחינתי, זה הבנתי, אבל... כאילו זה כבר לא משנה, זה אין משמעות למילה האמת אם אתה בטוח משהו ב-100%. אם אתה בטוח משהו ב-100%, אז כבר זה לא משנה מה האמת. כאילו זאת האמת שלך וזהו. עכשיו זה כאילו סתם מילה, מילה האמת כבר אין לה משמעות. אם אתה בטוח משהו ב-100%, מישהו יגיד לך, אבל זה לא האמת. אם אתה בטוח בזה ב-100%, אז הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה.
זה כבר לא משנה מה באמת קורה, זה לא משנה מה באמת. זה לא משנה. אתה בטוח בזה ב-100%, בנחה שיש 100%. אם אתה בטוח ב-100% ברמה שאתה לא יכול להיות בטוח יותר וכו' וכו', אז זה כבר לא משנה מה באמת קורה, כי אין באמת, אתה באמת קורה זה מה שאתה חושב שבאמת קורה. הבנו? יש לי שאלה, אם מגיעים לכזה דבר, יש... מי מגיע לכזה דבר? אם אני אגיע ל... לא יודע, מה שעכשיו תיארת, אז יהיה לי... אתה כנראה מדבר, כשאתה אומר לי מה הוא רוצה לשאול, מי אדם רוצה לשאול? אז תקשיב, אתה עכשיו אומר, אם אתה תגיע למה שאני דיברתי, ואתה מתכוון למצב השלישי, שבו רואים שהכל זה אותו דבר, נכון? כי אם היית מבין למה אני דיברתי, למצב של האחרי השלישי, שבו אין הבדל כבר, אז מה שייך לשאול, מה קורה אחר כך? מה זה מה קורה אחר כך? מה אמור לקרות אחר כך? יכול להיות שיקרה מה שקורה עכשיו, למה שיקרה שונה מעכשיו? תבין אותי? אם אתה מנסה, אם אתה שואל אותי, אם זה וזה, אז מה קורה? זאת אומרת, שאתה חושב שהגענו למקום שיש בו התניות, כי אם לא בתניות, לא שאתה לשאול אז מה קורה. אני מדבר איתך על מצב שיצאנו כבר מהתניות, זה לא שהגענו למצב שאין הבדל וזהו, לא, הגענו למצב שאין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. ושם זה יכול להיות בדיוק אותו דבר, יכול להיות כמו פה, יכול להיות אחרת, יכול להיות שאתה תקום בבוקר ותגיד, בא לי להגיד אין הבדל. יכול להיות שאתה תקום בבוקר ותגיד, בא לי להגיד יש הבדל. יכול להיות שתגיד מה שאתה רוצה, כי אתה כבר יצאת מהלופ לגמרי. אז נכון יהיה להגיד שבעצם מתפתחת גמישות שהיא גמישה לחלוטין. אם ההגדרה של גמישות זה חוסר, אם גמישות פירושו חוסר הגדרה, אז אם נגדיר שאין הבדל בין יש לאין זה חוסר הגדרה, אז כן, יש לך גמישות אינסופית. אבל מה האמת? אפשר להגיד שזה הכי חוסר גמישות, כי אתה בכל דבר צריך לראות את שני הצדדים. מבית מסוים אתה יותר גמיש במטאפורה ממנו.